שלום חברות וחברים, אנחנו בחרוז נוסף בשרשרת קפיטליזם קשור בערוץ הפודקאסט הקהילתי סיפור 555. אני בני מרגליות ואיתי היום סתיו לוי. היי סתיו, היי, מה נשמע? איזה כיף שאנחנו נפגשים. איזה כיף שאת כאן, ואם את יכולה לספר לנו קצת מי את? בטח. אז אני סתיו, אני עורכת מפגשי ריפוי. אני מאמינה במפגשים קצת מסוג אחר כזה, זה ממש פגישה בגובה הלב והעיניים, כשכל מה שבא לי לעשות בפגישה הזאת זה באמת לתת מהלב והנשמה שלי ולכוון את האנשים לכיוון כאילו הכי טוב שיש בחיים. ממש, ממש. ועל מה בעצם אנחנו הולכים לדבר? אנחנו הולכים לדבר על אהבת חינם, וכמה וואו. שזה ערך חשוב, ואיך זה יהיה נפלא גם לשלב את זה לתוך עולם העסקים, כלומר שהגישה היא תהיה לא רק כלכלית אלא גם יותר חברתית, קהילתית. מקסים, את יכולה קצת להכניס אותנו לעניינים של אהבת חינם? כן, אני חושבת שכל עסק שעשיתי בחיים, בין אם זה היה עסק של העוזרות אישיות ובין אם זה הטיפול, תמיד כאילו הבן אדם שלמולי, טובתו לנגד עיניי, זה אף פעם לא היה פרנסה, זה תמיד היה שליחות ורצון, בין אם זה לתת פרנסה ובין אם זה לעזור לאנשים לשפר את איכות חייהם ולממש את הפוטנציאל שלהם. אז אהבת חינם היא נכנסת בכל שלב בחיים שלי, מהשנייה שאני יוצאת מהבית למכולת וגם איך שאני מתפרנסת ואיך שאני בהורות שלי, אני חושבת שזה הערך הכי חשוב שיש פה. וואו, וואו, איזה כיף שהיא נכנסת בכל שנייה בחיים שלך, גם משתדלת. להורות שלך וגם לאופן שבו את מתפרנסת ולכל השאר. אם את יכולה קצת להגיד לנו מה החשיבות של הנושא בעינייך. קצת סיפרת לנו, אולי להרחיב קצת על למה זה כל כך חשוב בעינייך. אני ממש תופסת אותנו כקולקטיב, כלומר כאחד, נשמות שכאילו באו לעבור פה את המסע הזה ושכל מה שאנחנו צריכים לעשות פה זה בעצם לעזור אחד לשנייה. כשאתה רואה נשמות אתה רואה הרבה מעבר לחומר, למסכות, לכסף, כאילו זה הרבה יותר עמוק. ואני חושבת שככה אנשים צריכים להבין, לתפוס את הקהילה שלנו כמשהו שהוא ביחד, כלומר שכל דבר שאנחנו עושים לעשות מהלב, מנתינה טהורה, זה גם משתלם, זה חוזר אליך. תגידי, כשאת אומרת שכולנו, כדאי שנתפוס את עצמנו ככה, נגיד שכולנו באמת נהיה ככה, מה אולי זה יעשה? לאן זה אולי ילך? אתה יודע, רובנו הורים, ואנחנו רוצים להשאיר עולם הרבה יותר יפה לדור הבא שבא אחרינו. אני חושבת שללמד את הילדים כבר בגיל צעיר, שלא באנו לפה רק עבור עצמנו, כלומר שיש פה, יש פה קולקטיב, יש פה שבט של נשמות סביבנו, וכל הזדמנות שיש לנו לעזור, זה חשוב מאוד שנעשה את זה. זה, זה לגדל באמת ילדים שהם מחוברים לערכים, ואתה יודע, אנחנו יהודים, אז ביהדות מלמדים אותנו את כל זה, איך להיות בן אדם טוב ומיטיב. איזה מרגשת את, אני רואה שהיא מחייכת ברקע, ואיזה כיף לשמוע שבט של קולקטיב של נשמות סביבנו. את מרגשת מאוד. אם את יכולה לספר קצת איך הגעת לנושא. קודם כל גדלתי בבית עם אימא מהממת, דתייה וצדיקה, שהייתה מכניסה אליה הביתה כל מיני נשים שעברו גם אונס ופגיעה מינית ובכלל כאלה שלא מוצאים את עצמם במערכת, והן היו גרות איתנו והיא הייתה משקמת אותם בשיחות, והייתי רואה איך באמצעות שיחות אפשר להרים בן אדם מהמקום הכי נמוך שלו למקום הכי גבוה. וזה משהו שתמוה בי, כלומר כשאני חיה את החיים שלי, כשאני קמה בבוקר אני קמה בשביל אלוהים, כשאני רואה נשמות סביבי שצריכות עזרה אני אעשה מעל ומעבר בשביל לעזור. וככה אני תופסת את החיים, כלומר אני רואה את עצמנו כבאמת חלק משבט. מדהים, מדהים. איזה כיף להרגיש חלק משבט של קולקטיב של נשמות שככה הן מתנהגות. אני חושבת עשיתי... שהפכנו להיות, סליחה שאני קוטעת אותך, אני חושבת שהפכנו להיות חברה קצת באמת צינית, שקצת מרוכזת בעצמה, והרבה אנשים חווים פה חוויה של בדידות ונפרדות, וזו החוויה הכי קשה שיש לבן אדם. ולפעמים מספיקה מילה טובה, אתה יודע, לשכן, או לזרוק לו איזה חיוך, כאילו אהבת חינם זה ממש באמת בחינם, אתה יודע, האהבה היא אינסופית, ואנחנו בכל זאת קמצנים בה. אז הייתי ממש רוצה כזה להזכיר לאנשים, אתה יודע, את הקהילה של פעם, באמת כאילו לראות את האחר, שלא יהיו אנשים שקופים סביבנו. זה מדהימה שאהבת חינם זה ממש בחינם, ובכל זאת אנחנו קמצנים בה. איזה אלופה את. אם את יכולה, אמרת כבר, אבל אולי קצת להרחיב עוד, שאולי נקבל ממך השראה, על איך את מיישמת את זה בחיים. אולי ככה לתת לנו עוד קצת שנוכל להרגיש, להריח, לטעום. אהבה, אז זה מזכיר לי קצת חינוך ילדים, אתה יודע, כשהילד הכי לא צופה את זה, אתה נותן לו אהבה, כלומר שהוא יושב בנחת על הספה ולא עושה שום דבר כדי לרצות אותך, שם אתה מביא לו חיבוק ונשיקה, ואז הוא ממש מרגיש אהוב.
אז אני עושה את זה עם נהגי מוניות נגיד, אני תמיד לפני שאני יוצאת מהבית אני שמה קריסטלים כאלה קטנים בתיק שקניתי בכמות גדולה כדי לפזר, אני קוראת לזה אבקת פיות, ואני נכנסת איתם לשיחת נפש ומשאירה להם כזה קריסטל לאהבה עצמית ולשפע, ואני רואה את האנשים כאילו מה זה עושה להם, עצם העובדה שבן אדם שנייה עצר וראה אותם ואפילו עוד הביא להם מתנה, זה בעיניי אהבת חינם וזה כל כך כיף וממלא וזה קסום. כיף האבקת קסמים הזו, הנה יש לך עוד בעיקר, כן, שזה כל כך לא צפוי, ואיזה כיף להיות נהג מונית שמסיע אותך, שאת מתנהגת באופן הזה, אין עלייך. ואני רוצה לשאול, את יודעת, אנחנו מדברים על, אנחנו בערוץ של קפיטליזם קשוב, איך זה יכול להיות קשור קצת לקפיטליזם קשוב? אולי אני אגיד מילה על קפיטליזם קשוב למי ש...